אוקיי, האורחת הבאה שלנו עזבה משרה בהייטק כדי להיות בבית, להיות בתחום ההורות בבית, והיא עובדת עכשיו ברשת החברתית. ובעזרת השם מעל 100,000 עוקבים תכף, כי הנה את פה. הנה את פה. אנחנו מאוד התרגשנו והתלהבנו מהסרטונים שלך. כן, אגב, לעבוד מהבית זאת הרבה עבודה. חד משמעית. המון. לא נחה לרגע. די לא פחות מההייטק. לא פחות, עם יותר מוטיבציה. זוהי דניאלה שרייבר, או איך את אוהבת, דניאלה שרייבר או את כל המילים, את כל השם? דניאלה... אפשר דניאלה שרייבר, דניאלה צ'צ'יק. מכירים אותי ברשת כדניאלה צ'צ'יק. צ'צ'יק, כן. בסדר. אז מה רצית להיות כשהיית קטנה, כשתהיי גדולה? לאן כיוונת? וואו, זה עבר המון שינויים, ובחיים לא האמנתי שאני אתגלגל לאן שהתגלגלתי. בעיקר כי לא היה גם מקצוע כזה. נכון, אבל זה לגמרי היה meant to be, וזה כנראה באמת היה עניין של זמן עד שזה יקרה. כן. אוקיי, אז נחתת בהייטק. כמה זמן היית בהייטק? מה עשית? הייתי בודקת תוכנה, יותר משנתיים. זאת ההסבה המקצועית שלי, דרך אגב. היה לי מקצוע אחר לפני כן. מה? הייתי רנטגנאית, עבדתי בבית החולים. כן. אחרי הלידה של הגדול שלי עשיתי הסבה להייטק. מאוד נהניתי שם, עבדתי בסטארט-אפ מהמם, באמת. בתחום התוכנה. כן. יצאתי לחופשת לידה, וכשחזרתי עם 2 ילדים, זה כבר לא היה אותו דבר. מה קרה? היה לי מאוד קשה לשלב את האינטנסיביות של הייטק וסטארט-אפ. אבל בהייטק זה כאילו סבבה, אז תעבדי מהבית, הכל טוב. נכון, אבל עובדים מאוד קשה, שעות לשעות, ידעו שכזה יש לי את השעות שאני עם הילדים, שאני עושה פאוז, והייתי צריכה להשלים עבודה כמעט כל יום עד 10-11 בלילה, כי יש שעות שצריך לעבוד ולתת, וזה היה משהו שהיה כבר על גבול הבלתי אפשרי אצלי. במקביל, תחזקתי את הפרופיל אינסטגרם שלי כבר שנים, אני משקיעה בו באופן טבעי, אני עושה את זה כתחביב כבר המון זמן, ואז בעצם אמרתי כאילו שהדבר הנכון לעשות יהיה זה בעצם להתמקד בזה. התלבטת הרבה? זאת אומרת, לקחת את ההחלטה הזאת? זאת הייתה החלטה מאוד קשה. כן. צריך הרבה אומץ בשביל זה, כי זה עולם מאוד לא יציב, אבל בסוף זה מאפשר לי כרגע להיות אימא טובה יותר, אימא סבלנית יותר, אימא מכילה יותר, לא להיקרע בין העבודה לילדים, בסוף אני המנהלת של עצמי. אבל את יודעת, זאת את שירדת מה-fast track. כן. ובן זוגך נשאר, הוא בכיר בחברה שהוא עובד בה. נכון. הוא גם בטח עובד עד צאת הכוכבים. נכון. זה גם אחד השיקולים, שבעצם באופן טבעי, וזה בסדר, זה משהו שאנחנו מסכימים עליו כמשפחה, אני זו שמפזרת, שאוספת, שמקלחת, שמשכיבה, גם עובדת משרה מלאה בהייטק, וגם מנהלת פרופיל אינסטגרם, זה היה כבר too much בשבילי. כן. אז מה, אז עכשיו הלכת לכיוון, באמת כאילו נטמעת לגמרי בתחום הזה שהוא גם פרנסתך, לא ניכנס לזה יותר מדי, זה בסדר גמור. אבל גם, האם לשם כיוונת? לא כיוונתי לשם, זה תמיד היה משהו מהצד, בנוסף לעבודה, בחיים, אם היו שואלים אותי, גם חייבת להגיד שבאמת בתקופה, בסוף של העבודה שלי, המון קולגות שלי שככה שיתפתי אותם יותר מקרוב, אמרו לי, עם אינסטגרם כמו שלך, אני מזמן הייתי עוזבת והולכת לעבוד בזה, וזה היה נראה לי כל כך כאילו, מה פתאום? כל כך השקעתי, ויש לי עבודה ופרנסה, ואיזשהו ביטחון כלכלי. בדיוק. וכנראה זה היה צריך לחלחל קצת יותר זמן. ואינסטגרם זאת עבודה אמיתית. לא, אני מבין, אבל באותו צומת של החלטה, באותו צומת של החלטה, את אומרת, כי זאת עבודה, זה ממש לבוא, זה תלוש וכדומה. נכון. ואז להיות עצמאית זה גם צעד מפחיד. נכון. זה אומר שיום אני עובדת בלקדם את עצמי, גם אם יש ימים שכאילו אני כביכול לא עובדת, אני עובדת בלקדם את עצמי בתכנים שאני מעלה על הפרופיל האישי שלי. זה הסרטון שאני ירדן, זה הסרטון שאני ראיתי, שאמרתי, אני רוצה את דניאלה אצלי באולפן, כי זה פשוט נהדר. עכשיו אני רוצה לשאול אותך, כעצמאית שמקדמת את עצמך, פתאום קיבלת הודעה ממגיש תוכנית בוקר, בואי אליי לאולפן, אני כאילו עכשיו עושה קצת ארס פואטיקה, מדבר על עצמנו. מה חשבת באותו רגע? זה הדליק אותך? זה היה סבבה? כן, זה היה מרגש. כן? כאילו, וואו, למה? כאילו, במה זכיתי? הנה, עשית תוכן טוב, שדיבר אליי. אנשים רואים את זה וחושבים, טוב, יאללה, היא כיוונה את המצלמה, צילמה, בקטנה. אני רק אגיד שאני נפצעתי בצילומים האלה. אני לא יכולתי לזוז 3 ימים אחרי זה. באמת? כן. אוקיי, אז קודם כל זאת טוטליות שאפילו לא לזה כיוונתי. מה שניסיתי להגיד זה שגם את, מן הסתם, צריכה לחשוב על רעיון, לצלם, לערוך, אלה דברים שלוקחים הרבה זמן. לא יודעת עד כמה אנשים מודעים. לא מודעים. זה נראה כזה בקטנה, אבל יש מאחורי זה המון מחשבה, הרבה פעמים המון קריאייטיב שחושבים עליו לפעמים הרבה מאוד זמן. כן. אז תספרי טיפה על הילדים, מה אמרו, מי, כמה יש, למה... אז יש לי 2 ילדים, יש לי תום שבן 4, ואת מישל שהיא בת 1 ו8 חודשים.
גילאים, מה שנקרא... כן, אינטנסיביים. מלחמת עולם בבית. זה התעסקות בלתי פוסקת, כל הזמן. כן. איזה תגובות את מקבלת על התכנים? יש ויש. זאת אומרת, הרוב תגובות מפרגנות, ולפעמים יש כזה את העוקצנות הישראלית הטיפוסית. במיוחד בכל מה שקשור לילדים. נכון. אנשים ממש אוהבים להתערב. כן. משהו נוגע בך? פוגע בך שאת עונה? אני יכולה להגיד שהייתה לי סיטואציה של איזה סרטון שלא האמנתי שהוא יעורר כל כך הרבה רגש חיובי ושלילי, גם שלילי, על סרטון שקשור לאיסוף ילדים מהגן, הילדים שאוספים אותם אחרונים. זה באמת נבע מהאינטנסיביות שחוויתי באותה תקופה, שמאוד מאוד רציתי לקחת את הילדים שלי קצת קודם, אבל הם תמיד היו אחרונים, כי לא הייתה לי ברירה. יש איזה מרוץ סמוי לשעה 4. המרוץ לשעה 4. נכון. נכון, את מרגישה את זה, זה גם כאילו, לא להגיע להיות זה שנטש. נכון. את הילד, בגלל שאני אוסף את הילד מהגן כמעט כל יום, אז אני גם, יש לי את הרגע הזה שאני אומר, לפחות הוא לא אחרון. כן, אף אחד לא רוצה להיות האחרון. יחד עם זאת, צריך גם לקחת את זה בפרופורציה. כן אוספים את הילדים, זה לא שהם נשארים. לפעמים לא, אבל... אז על מה באו בטענות? בעצם הסרטונים שלי הם לרוב כזה פרודיה על כל מיני קשיים והתמודדויות שלנו כהורים, שבעצם כולנו חווים את זה, ואם אפשר קצת לצחוק על זה ולקחת את זה קצת יותר בקלילות, אני בעד. ובעצם הסרטון מראה על אמא שמתכננת לקחת את הילד שלה מוקדם, ובסוף היא מגיעה בדקה ל5. כן. כל מיני תגובות של למה הבאת ילדים, אם את אוספת אותם ב5. אנשים. והמון, באמת, תגובות... אני חושב שאנשים מדברים על עצמם בתגובות שניגשו לך, אבל זה בסדר, את יודעת למה? כי אם את בביזנס הזה, יש לאנשים מה להגיד על הכל. נכון. האצבע קלה יותר על ההדק של הטלפון מאשר על ההדק של רובה לפעמים. אז אני עובדת על לגדל אור של פיל עכשיו. כן. בדיוק בשביל הדברים האלה. תגידי... אני עד היום לא הצלחתי. אני עד היום כשמעצבנים אותי, אני עונה. כן. כן, וכשמעצבנים אותה באמת, וואו. פותחת את הסטורי. תגידי, אז מה את עושה בזה כעסק? נגיד, איך את מקדמת את עצמך בצורה העסקית בדף? תראה, אני פה, אני עושה תכנים שווים, ואז אלעד זוהר פונה אליי שאני אבוא לתוכנית בוקר. ראית מה זה? כן. אבל את צריכה להיות, כאילו, נגיד את בגינה, אז מכירים אותך כולם, נכון? יש לך, את כאילו בקהילה, את סלב. צריכה לשמור על פסון. זה היכה בי בשנה האחרונה, כשבאמת זה קרה כמה פעמים, ואז אמרתי לעצמי כזה, אוקיי, וואו, את כבר לא יכולה להתעצבן בכל הילדים שלך בגינה. או שתעשי מזה סרטון. כן, נכון. ולהיות זאת שהילד שלה עם ירוק באף, כאילו, נכון, אנחנו תמיד חושבים שלנו לא יהיה ירוק באף לילדים? הילדים שלי אין. אין, האמת שגם לשלי אין, אולי זה רק... מה אתה אומר? זוהי דניאלה... בקיצור, עשית בושות לילדיך כרגע בשידור. דניאלה צ'צ'יק, זה חשבון האינסטגרם שלך? יפה, תודה רבה שבאת, והלוואי שניפגש שוב. כן, ותמשיכי להציף נושאים שלחלוטין מעניינים את כולם. את יודעת, מקבלים תגובות, לטוב, לרע, אבל מעוררים עניין. לגמרי. כמו למשל הנקה. נכון, וגם הנושא הספציפי שאנחנו הולכים לדבר עליו.